נלמד ביחד את השיחה בחלק י"ד וילך א' עמוד 127. בפרשתנו נאמר בנוגע למצוות הקל. נאמר על זה בתוספתא, אותו היום, כלומר ביום שהמלך היה עורך את המעמד של הקל, כהנים עומדים בגדרים ופרצות וחצוצרות של זהב בידיהם, תוקין ומריעים ותוקים להקיל את העם אל בית המקדש. כל כהן שאין בידו חצוצרות אומרים דומה זה שאין כהנו. כלומר הכהנים היו לוקחים חצוצרות והיו עומדים בירושלים במקומות שונים בפתחים ובגדרים והיו קוראים לאנשים להקיל אותם לבוא לבית המקדש לשמוע את דברי הכהן גדול. כהן שלא החזיק חצוצרות בידו, היו אומרים לו, דומה שאינך כהן. שואל הרבי, ידוע שעיקר עניין הכהנים זה לעמוד לשרת בבית המקדש. כמו שהרמב״ם כותב שהכהנים הובדלו לעבודת הקורבנות. אם כן, מה השייכות של כהנים למצוות הקל ובפרט לתקוע בחצוצרות בחוצות ירושלים? זה רק הרי הכשר למצוות הקל, להקיל את העם. וזה הוכחה על עניין הכהונה, עד כדי כך שאומרים שמי שאין בידו חצוצרות דומה שאין כהנו. ממשיך הרבי בסעיף ב' להבין את זה, מדוע העניין של תקיעה בחצוצרות על ידי כהנים, להקיל את העם להקל, זה זיהוי לעניינו של הכהן, צריך להקדים ביור עניין הכהונה בכלל. על הכהנים נאמר, ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. מזה שהפסוק מסביר שעבודת הכהנים קשורה עם עניין הקטורת, מובן שתוכן עיקר עבודת הכהנים הוא בעניין הקטורת. בספרי נאמר על פסוק זה, ישימו כתורה באפיך, זה הקטורת שמכניסים ביום הכיפורים לפני ולפנים. כלומר, כללות עניין הקטורת מורה על תוכן עבודת הכהנים. וקטורת של יום הכיפורים זה רק בכהן גדול. אבל בקטורת של יום הכיפורים יש עניין מיוחד שבו הוא שונה מהקטורת של כל השנה, וזה בא לידי ביטוי את התוכן המיוחד של עבודת הכהונה. אלא שמי עושה את העניין הזה ביום הכיפורים? הכהן הגדול, והוא מוציא את כל הכהנים מידי חובתם, כמו שהמלך במצוות המוטלות עליו מוציא את הקהל ידי חובה, גם הכהן גדול בעבודת הקטורת ביום הכיפורים מוציא את כל הכהנים מידי חובתם. מה מיוחד בקטורת של יום הכיפורים? כותב הרמב״ם שבקטורת של יום הכיפורים, אם הכהן לא נתן את העשב ששמו ועניינו מעלה השן, חייב מיטה, מה שאין כן בקטורת של כל השנה. בסמני הקטורת נוסף ליהודה לפסמנים היה עשב שעניינו היה לגרום שהקטורת יעלה ויתמר כלפי מעלה בצורת עמוד. והקטורת הזאת היא נקרא בשם מעלה השן. אם לא שמו את הקטורת הזה בקטורת של כל השנה, זה לא מעכב וזה בסדר. אבל אם לא שמו את הקטורת הזה, את הסממן הזה של מעלה השן בקטורת של יום הכיפורים, חייב מיטה. כלומר, זה עניין חשוב ועיקרי מאוד שבקטורת של יום הכיפורים יהיה את העשב שמעלה השן שגורם עלייה לקטורת כלפי מעלה. העלייה הגשמית הזו קשורה עם העלייה הרוחנית. כמו שלמדנו בהלכה שאדם מתפלל בבית שיש בו חלונות כדי שהתפילה תעלה כלפי מעלה. כלומר העניין הרוחני מתלבש גם בעניין הגשמי. מכיוון שעניין הקטורת של יום הכיפורים עניינו עלייה כלפי מעלה, ישימו קטורה באפיך, לכן העלייה של הקטורת הרוחנית נמדדת ומתבטאת גם בזה שהעשב שמעלה השן גורם שהקטורת עולה כלפי מעלה. וכפי שהגאון מרוקצ'וב כותב ומובא בהערות, שביום הכיפורים המעלה השן זה מציאות גמור ולא רק כהכשר מצווה.
שואל הרב, מה באמת ההבדל? מדוע בקטורת של יום הכיפורים מעלה השן כל כך חמור? עד כדי כך שאם יחסיר הוא חייב מיטה. מה שאין כן בקטורת של כל השנה, זה לא מעכב. ממשיך הרב בסעיף ג', בשביל זה צריכים להבין בכלל את עניין הקטורת של כל השנה כולה. הרמב״ם כותב במורה נבוכים שהסיבה להקטרת הקטורת בבית המקדש בכלל זה כדי להיטיב את הריח בבית המקדש. מכיוון שבבית המקדש נעשו עבודות של שחיטה, חיתוך בשר, רחיצת איברים פנימיים, שריפה, לכן היו צריכים לקטורת כדי להיטיב את הריח של בית המקדש ואת הריח של אלו שעובדים בבית המקדש. עד כאן דברי הרמב״ם במורה נבוכים. ברור שאין כוונת הרמב״ם שעברת הריח כפשוטה זה הטעם לעבודה הגדולה והמיוחדת של הקטורת. או כפי שהרבינו בחיי אומר, חס ושלום שנתלה העיקר הגדול שבסוד הקטורת בטעם החלוש הזה. בוודאי שיש טעם פנימי הרבה יותר מאשר עברת הריח כפשוטו. אומר הרב, מה הטעם הפנימי לעניין הקטורת? על פי דברי הזוהר, שעבודת הקטורת היא להעביר את הזוהמה והטינוף של היצר הרע. כלומר, הרמב״ם במורה נבוכים מדבר על לכלוך כפשוטו, על ריח רע שלילי כפשוטו. אבל עומק דברי הרמב״ם לפי דברי הזוהר, עניין הקטורת זה להעביר את הזוהמה והטינוף של היצר הרע. איכן זה מתבטא ונרמז בעניין הקטורת? הקטורת הייתה מסמנים שאינם ראויים למאכל אדם. קורבנות חייבים להיות ראויים למאכל אדם, מובחר מהשמן, השיר שהביא מנחת אני לא יצא. קטורת לעומת זאת זה דווקא מסמנים שאינם ראויים למאכל אדם. הם מבטאים ומרמזים על עניינים שבדרגה תחתונה. ובין סמני הקטורת היה החלבנה שריחה רע, והיא מרמזת על הדרגות הנמוכות בעם ישראל, כדברי הגמרא, פושעי ישראל. וברגע שמקטירים את הקטורת באופן של ריח ניחוח להשם, פועלים שגם העניינים שנמצאים במדרגה נמוכה ביותר, גם הם נהפכים ומתעלים לקדושה. אז זה סוד הקטורת, להעביר את העניין של הטומאה, את הזוהמה, את הטינוף של היצר הרע, לא רק להעביר את זה, אלא גם להפוך את זה לעניין שבקדושה. לפי זה מתעוררת שאלה, מכיוון שעניין הקטורת זה להעביר את הזוהמה של היצר הרע וכוחות הלעומת זה, מדוע צריכים קטורת ביום הכיפורים? הרי ידוע שביום הכיפורים אין לשטן שליטה. כמו שהגמרא אומרת ביום דכיפורי, אין רשות, לית רשות על הסטונה. אז מה צריכים קטורת ביום הכיפורים? זה שמקטירים קטורת על מזבח הפנימי ביום הכיפורים, מכיוון שלא נתבטל המציאות שלה לעומת זה בעולם. אז מכיוון שלא נתבטל לעומת זה בעולם, רק השליטה שלו ביום הכיפורים לא נמצאת, אז צריכים באמת להקטיר קטורת על מזבח הפנימי. אבל למה העבודה העיקרית של יום הכיפורים זה דווקא בעניין הקטורת ובקודש הקודשים, שעניין הקטורת להעביר את הזוהמה? ביום כל כך קדוש זה העניין העיקרי של היום הזה? להעביר את הזוהמה של הקליפה? הרי לכאורה ביום הזה היצר הרע והקליפה לא נמצאים כל כך בתוקף. אין להם רשות לקטרג. מדוע ביום הכיפורים דורשים שעיקר העבודה תהיה דווקא עניין הקטורת מקודש הקודשים? מזה מוכח שעבודת הקטורת ביום הכיפורים שונה לחלוטין מעבודת הקטורת שבכל השנה. עבודת הקטורת שבכל השנה עניינה להעביר את הזוהמה ותינוף את היצר הרע. עבודת הקטורת של יום הכיפורים היא בדרגה הרבה יותר גבוהה, כפי שהרב ממשיך בסעיף ה'. העניין יובן על פי המבואר, מה ההבדל בין התשובה של יום הכיפורים לתשובה של כל השנה כולה? באופן כללי ההבדל הוא האם זה תשובה מאהבה או תשובה מהירה. התשובה של כל השנה זה תשובה מהירה. בזה האדם גורם שזדונות נעשו לו כשגגות. אבל תשובה של יום הכיפורים שהיא מאהבה, זדונות נעשים כזכויות. כי עבודת התשובה של יום הכיפורים זה תשובה מעומקא דליבה. תשובה שבאה מצד היחידה שבנפש, תשובה שבאה מאהבה גדולה ועצומה, תשובה של בכל מועדך, וזה הסיבה שזדונות נעשים כזכויות.
בתשובה מהירה אדם לא בטל במציאות לגמרי. הרי תשובה מהירה זה ביטול שהוא מתבטל בעל כורחו מפני אימת האדון. עיקר העניין שלו זה שלילי, כלומר לא לעשות דברים שמנגדים לרצון האדון. הוא מעביר את העניינים המנגדים והוא לא מורד באדון מאימת האדון. אם כן, הפעולה והתוצאה שנעשית על ידי תשובה מהירה זה גם עדיין עניין שלילי. הזדונות לא נהפכים לזכויות. הזדונות הם לא זדונות, הם שגגות, ולא מזכירים לו דבר וחצי דבר, אבל רושם עדיין נשאר, מכיוון שהאדם גם לא נעשה מציאות חדשה בתשובה מהירה. תשובה מהירה, מאימת האדון הוא משנה את דרכיו, אבל עדיין הוא לא נהפך למציאות חדשה, ולכן הוא גם לא הופך את הזדונות לזכויות, אלא רק לשגגות. מה שאין כן בתשובה מהאהבה שהיא בכל מאודיך, שהאדם נמצא בתנועה של חיוביות, הוא מוסר את עצמו אל האהוב, בפרט אם זה אהבה של למעלה מטעם ודעת, זו אהבה שיוצרת מציאות חדשה. האדם נהיה מציאות חדשה. הוא רוצה לדבוק בקדוש ברוך הוא ממש מצד החלק החיובי. ואז שהוא נהפך להיות מציאות חדשה, אז הוא גורם שהזדונות נהפכים לזכויות. ויהפוך השם אלוקיך את הכללה לברכה. הוא פועל בזדונות שיהיו מציאות חדשה. כי הוא נהפך להיות מציאות חדשה. זאת אומרת, תשובה מהירה זה שינוי, אבל אתה לא נהפך למציאות חדשה. לכן התוצאה שזדונות יהיו כשגגות. תשובה מאהבה אתה נהפך למציאות חדשה. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא ונדבק בו למעלה מטעם ודעת. במילא המציאות החדשה גורמת שהתשובה פה נעשית פה בכל מאודיך, נהיה פה מצב שלמעלה מכל ההגבלות, ואז דונות נעשים כזכויות. זה ההבדל בין התשובה של כל השנה לתשובה שמבקשים מאיתנו ביום הכיפורים. ולכן יש הבדל גם בקטורת של כל השנה וקטורת של יום הכיפורים. אמרנו שעניינה של הקטורת זה לפעול בעניינים נמוכים, להעלות אותם לקדושה. קורבנות בכלל מעלים את קליפת נוגה לקדושה. אבל קטורת עניינה לעלות לא רק את קליפת נוגה לקדושה, אלא גם את ג' קליפות הטמאות ממש לעלות לקדושה. כל השנה כולה הקטורת עניינה לפעול באמת במקומות נמוכים ולעלות אותם לקדושה, אבל זה באופן שלילי. באופן של עבודת התשובה של תשובה מהירה, להעביר את הזוהמה. כלומר, כל השנה הקטורת עניינה העיקרית, זה יותר סור מרע, להעביר את הזוהמה והתינופת של היצר הרע. אבל הקטורת של יום הכיפורים עניינה תשובה מאהבה. באמת התשובה בדברים תחתונים, אבל זה עבודה חיובית לפעול מציאות חדשה בעולם. שהדברים התחתונים לא רק ייעלמו ויעבירו אותם מן העולם, אלא שהם עצמם יתהפכו לקדושה. כי ברגע שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בתשובה מאהבה, הוא גורם לא רק להעביר את התומה ואת התינוף של היצר הרע, הוא גורם להתהפך חשוך לנהור, להפוך את זה למציאות חדשה. ולכן בתשובה מאהבה בכל מאודיך, יהודי מגיע למקום שלמעלה מהגבלות. ולכן לאיפה זה מרמז? לקטורת של יום הכיפורים, שהיא נמצאת דווקא בקודש הקודשים. מה יש בקודש הקודשים? את הארון. הארון, הרי מקום הארון אינו מן המידה. קודש הקודשים זה סובב כל עלמין. מקום הארון אינו מן המידה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו שלמעלה מסובב כל עלמין גם. כי ברגע שיהודי עושה את עבודת התשובה מאהבה, זה עניין של קטורת שהוא מגיע לבלי גבול שלמעלה. הוא מגיע בעצם למדרגה של הארון, מדרגה שלמעלה מהגבלה לגמרי, שמחבר גבול ובלי גבול כאחד. אם כן, קטורת של כל השנה זה יותר בתנועה שלילית, שבאה כתוצאה מתשובה מהירה, ולכן הזדונות נעשים כשגגות, וקטורת של יום הכיפורים שבאה כתשובה מאהבה בלי גבול בכל מאודיך, מביא את האדם לדרגה של קודש הקודשים, לדרגה של הארון, מקום הארון אינו מן המידה. לפי זה נבין למה בקטורת של יום הכיפורים כל כך חשוב העניין של מעלה השן. למה זה תנאי עיקרי בקטורת של יום הכיפורים? יום הכיפורים זה יום שהוא למעלה מסדר העולמות. יום הכיפורים זה יום שהוא למעלה מסדר השתלשלות. יום שפועל בכל עם ישראל מציאות חדשה. ולכן ביום הזה חייב שיהיה את העשב הזה שהוא מעלה השן. מה זה מעלה השן אמרנו? הוא גורם שהקטורת תעלה למעלה מעלה. כל המושג של מעלה השן שאין לו שיעור, זה כלשהו, זה מראה על נקודה מסוימת
של קטורת, וקטורת שעולה למעלה מעלה. כל השנה כולה שהקטורת עניינה יותר לשלול את הזוהמה, אם חסר מעלה השן זה לא כל כך מעכב. כי בין כך כל השנה כולה עניין הקטורת עיקרה זה תשובה מהירה, בעיקר להעביר את הזוהמה. מה שאין כן ביום הכיפורים עניינו לפעול עלייה למעלה מעלה, להגיע למקום של הארון, להגיע למקום של קודש הקודשים, להגיע למקום של בלי גבול שיוצר מציאות חדשה, שזדונות נהפכים לזכויות, זה צריך להתבטא גם בגשמיות. כל השנה כולה, מכיוון שהקטורת עניינה בעיקר להעביר את הזוהמה ואת התומה, וזדונות נעשים רק כשגגות, אז אין פה מציאות חדשה ממש. אז לא צריך שיהיה כל כך נרמז במעלה השן. זה לא לעיכובה. ודאי שזה חשוב שיהיה מעלה השן אז. כמו שהרבי מבאר בשיחות אחרות שהפנימיות של תשובה מהירה זה גם תשובה מאהבה. לכן צריך שיהיה ביטוי של מעלה השן. מעלה השן מראה שזה עולה למעלה מעלה למקום הכי גבוה של הארון של קודש הקודשים, וזה פועל מציאות חדשה. שלכן זה בתנועה של כלשהו. יש פה איזו נקודה אחת, והנקודה הזאת היא מגיעה למקום הגבוה ביותר, וזה גם נרגש בגשמיות העולם שרואים שזה עולה מעלה מעלה. זה דווקא ביום הכיפורים, כי יום הכיפורים זה יום של בלי גבול, יום שאין בו הגבלות של סדר ההשתלשלות, יום שהוא למעלה מהגבלה אפילו של תורה ומצוות, כי תורה ומצוות זה עדיין בגבול, מה שאין כן תשובה שורשה בעצמות אור אינסוף שאינו מוכרח בהרצון של תורה ומצוות. זו דרגת היחידה של המעלה מהגבלה, זה מוקם אור אינני מנמידה, אז זה מעלה השן כלשהו, והוא עולה ומתאמר למעלה מעלה, אין לו הגבלה והוא מגיע למקום הגבוה ביותר, והוא פועל מציאות חדשה. לכן בקטורת של יום הכיפורים זה מעכב העניין של מעלה השן. ממשיך הרבי בסעיף ח', לפי זה נבין מדוע עניין הכהונה קשור עם עניין הקטורת. מה זה עניין הקטורת? לפעול בעולם התחתון, או להעביר את הדברים התחתונים, או יותר מזה, לפעול בהם מציאות חדשה, שהם נהפכים לדבר חיובי, קטורת, שזה הדבר הגבוה ביותר על מזבח הפנימי. עכשיו נבין איך זה מתחבר עם עניין הכהונה בכלל, בעניין של הקילתה ממצווה סקל. העניין של הכהנים זה לפעול עלייה בעניינים התחתונים. הכהנים בעצם מובדלים, אבל הם מובדלים בשביל מה הם מובדלים? הם מובדלים לעמוד לשרת לפני השם, כדי שיהיה להם את הכוח לרומם ולהגביה את עולם הזה. מישהו מובדל והוא עומד לשרת לפני השם, הוא יכול דווקא לגרום עלייה. אז אם עניינם של הכהנים כל השנים כולם, לרומם ולהגביה את העניינים התחתונים, מתחיל מעניין הקורבנות בכלל, שזה קליפס נויגה, להעלות את הדומם צומח חי מדבר. יותר מזה, להעביר את הגימל קליפות הטמאות, את הטומה והטינופת של היצר הרע. יותר מזה, עניינם הפנימי, להפוך את זה, איתפרך השוח עלי נאורה, להפוך את זה למציאות של קדושה, להביא את סמני הקטורת לקודש הקודשים, כלומר להפוך את זה למציאות חדשה של קדושה. אז שבא הזמן של אקל, שכל ישראל, גם אנשים וגם הטף, שלא מחויבים בכלל לעלות לרגל, צריכים להגיע לבית המקדש בשביל מה? לשמוע את המלך ולהתעורר בעירת שמיים. לפעול אצל כל יהודי, גם אם הוא בדרגה נמוכה, יהיה מי שיהיה, שיתעלה בעבודתו. מי מסייע לו בעניין הזה? אותם אלו שכל השנים כולם מתעסקים לעלות ולהפוך את ענייני העולם הזה לקדושה. קורבנות וקטורת וקטורת של יום הכיפורים. אז בטח עכשיו שמדובר לרומם את עם ישראל ולגרום להם יראת שמיים שישמעו מהמלך את הדברים המעוררים למען ישמעו למען ילמדו ויורו יש השם, אז הכהנים יוצאים לגדרים ולפרצות לפעול בחוצות ירושלים מחוץ לבית המקדש, לתקוע שם בחצוצרות ולהשפיע על העם שנמצאים שם, שהם באיזה מצב שלא יהיו שיבואו לבית המקדש וישמעו את המלך ויתעוררו בעירת שמיים. וזו בחינה מה הוא עשה כל השבע שנים. אם הוא מרגיש כל השנים שזה העניין שלו, אז גם עכשיו הוא יוצא להקיל את העם. אז זה מוכיח למפרע שכל מה שהוא עשה כל השנים, זה היה עניינו. אבל אם חס ושלום עכשיו הוא לא יוצא להביא את העם, לרומם אותם לבית המקדש, אז דוי משאין זה כהן, נראה שאתה לא כהן. על פי רמז הרב אומר, לכן הם תוקים גם בחצוצרות. ידוע, מיימר הידוע מהמגיד ממזריץ',
על הפסוק, עשה לך שתך ועשית שתי חצוצות תרועה, מסביר המגיד שחצוצות מלשון חצאי צורות. עם ישראל והקדוש ברוך הוא בעצם הם חצי צורה. הקדוש ברוך הוא ואנחנו, זה נהפך להיות מציאות שלמה. כמו שאמרו חזר על הפסוק, תמתי בשיר השירים, תאומתי. עם ישראל והקדוש ברוך הוא כביכול משלימים אחד את השני. האיחוד הזה גורם מציאות חדשה. בלי זה האדם לא מציאות שלמה. מה העניין של הכהנים לפעול מציאות חדשה? לקחת עניינים של קליפה, קליפס נויגה וגימה קליפסת מייס, ולהפוך את זה לעניין קדוש לקודש הקודשים. אז הכהן יוצא ממקומו ולוקח חצוצרות, והחצוצרות עניינם לחבר את שתי הצורות. לקרוא לכל יהודי באיזה מצב שהוא לא נמצא, להביא אותו לבית המקדש, שהוא יתחבר עם החצי צורה השנייה עם הקדוש ברוך הוא. הרי זה עניינם לפעול מציאות חדשה, לקחת את הקליפה ולהפוך את זה לעניין של קדושה. זה עבדס הקורבונס ובעיקר עבדס הקטרס. אז בטח פה הם לוקחים את החצוצרות והרמז שבחצוצרות, להביא את כל היהודים כולם, שכולם נכללים בחצי צורו, ואת החצי צורה הזאת לקרב ולהביא לקדוש ברוך הוא לחבר אותם. אומר הרבי, מה האירוע אלינו? הרי ידוע שכל המצוות קיומן תלוי בזמן ומקום. אקל עושים בבית המקדוש, אבל בעניין הרוחני תמיד העניין נמצא בבית הסעודום, גם מתי שאי אפשר לקיים את זה בפועל. מצווה סאקל נוהגת שישרול על הדמוסם, אבל התוכן הרוחני של אקל נמצא גם עכשיו. כל אחד ואחד מישראל הוא כהן, כמו שכתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז כל אחד צריך להתנהג בכמה וכמה מהנהגות הכהנים. על כל אחד, ובפרט אם הוא מכהן בתואר רוחני, רב, בעל השפעה לסביבה, כל אחד מוטל החוב לעמוד בחוצות ובגדרים ומקומות שיש פרצות, כלומר מקומות שעדיין לא גדורים בגדר של קדושה, ולעמוד שם ולתקוע בחצוצרות, להקיל את הקהל הנושים נושים וטף, ללמוד ולשמוע תורה, לקרב אותם אל המויר שבתויר הפנים מסתרת. וכמו שהרבי מבאר בהערות כאן, שההבדל בין ניגלת התורה לפנים מסתרת, זה ההבדל בין הקטרס של כל השנה לקטרס של יום הכיפורים. קטורת של כל השנה זה עניינה בירור הורה, אז על דרך ניגלת התורה שמדברת על תוי ורע. אבל פנים מסתרת, לסתמון ליקוש שבלוי מחלויקס, זה כמו כתורת של יום הכיפורים. אין עניינה כל כך בירור הרע, אלא בעיקר עשיית מציאות חדשה. שלומדים עם יהודי פנים מסתר, זה כתרס של יום הכיפורים. אתה גורם אצלו מציאס חדושה. כמו שהכתרס של יום הכיפורים פועל מציאות חדשה. שהקליפה נהפכת לקדושה. שזה נהפך להיות לפני האורן. האורן זה הקודש הקודושים. זה הגילוי של המילה מסביב כל עלמי. שיהודי לומד עם השני תורה בכלל ובפרט פנים מסתרה, הוא יוצר כאן מציאות חדשה. הוא פועל בו, באותו יהודי, למען אישמו, למען אילמדו ושומו לס דיבר התר הזויס, שקיים את התורה ומצוות בעירת שמיים. על ידי שאנחנו כל אחד מאיתנו נהיה כהן בגולוי, ופועל בקיום של מצווס הקל בזמן הזה, בעניין הרוחני שלה, נזכה לקיים בקרוב את האקל כפשוטי, ויסמיקדש השלישי, על די שהקודש ברוך הוא יקיל את כל ישראל בום עיוור ופיסח, הורב ילדס יחדוס באיפן של כל גודל שוב אינו, ובואו וישתחוו לשם בהר הקודש בירושלים, וביאס משיח צדקנו בקורב ממש. את השיחה הזאת יראה באמר ביום שמחסתר הטוב שנחוב זין בשנס הקל. אז זה השיעור היומי שלמדו אז פרשס ברוכה, יוסים וקטרו בהפכו, והשנה היא הייתה שנס הקל, שבה מדברים על העניין של הקל. כמובן שהעניין הוא נצחי בכל שנה, לפי התוכן הרוחני שקוראים בפרשת השבוע, ויקל, בפרשס וילך שמדבר בעניין של הקל. נקודת השיחה זה החידוש של קטרס די ימה כיפורים, על קטרס די כל השון או קולו, בעניין הזה של מציאס חדושה, שכל יהודי צריך לפעול מציאות חדשה, לא רק בקליפס נגה, אלא גם בגימה קליפס אטמס, גם בדבורים הכי נמוכים, ועל אחת כמה וכמה יהודים שנמצאים למטה לרוממם ולהעלות אותם לדרגס קדש הקדושים.